לא משנה כמה אהבה נעניק להם, בסופו של דבר, הם קמים בבוקר והם אחד מ-200, הם הולכים לישון והם אחד מ-200, וכשאתה אחד מה ואתה לא מרגיש יחיד ומיוחד, זה מרגיש הכי עצוב והכי לבד בעולם. יש כאן כלבים שמחכים 9 ו-10 שנים. אני מכירה אותם מגיל שנה, וכל החיים שלהם הם בעצם נמצאים בכלוב. אף אחד לא יכול להתרגל לחיות בכלוב. זה לא משנה כמה ננסה שהתנאים פה יהיו טובים, הקיץ הזה הוא באמת סכנת חיים עבורם. זה לא תנאים לכלב מבוגר. ואולי מה שהכי עצוב זה שבאמת אין איתך מישהו שאתה קם איתו בבוקר, ואין לך מישהו שלפני השינה נותן לך נשיקה והוא אומר לך לילה טוב. אין להם את זה. כשאני עוברת בין הכלובים ואני רואה את הפנים האלה שהפכו להיות לבנות ואת העיניים האלה שמתחננות, צועקות אחרי כל כך הרבה שנים, זה פשוט גומר את הלב. אנחנו ניתן לאנשים את הכלבים בלי חבילת אימוץ. אנחנו נדאג לכל טיפול רפואי שהכלבים האלה צריכים. רק תוציאו אותם מכאן.